כדי לפתור את תעלומת ה-JBC הנעלם, יצאו כתבינו אל השטח כדי לבדוק האם כצעקתה. לפניכם JBC צהוב עומד חסר מעש ליד עמדת השומר הפנימי. הלפיד שורק את שריקתו מוגז שהולך לעזאזל. אולי מישהו בממשלה מתישהו יתעורר, כנראה שלא. מסעית טוענת מטענה, והמיכל הלבן המסתורי, אין איש יודע מה תפקידו. לגבי המכלית, אין לי מושג איזה מספר היא, אבל היא נראה שטוענת משהו. כנראה שאלו מים שחורים, ככה לא נגב, סליחה, לגבי אדון נבר. נגב כמובן, סליחה ידידי, שלנו. כשאמרתי, המסעית הזאת מטעינה מים שחורים, שכנראה כל חבית מהם עולה סדר גודל של $111. כנראה שאלה באמת מחירי המים לאחרונה עם כל עליית המים. המסעית הזאת מכן כנראה תמצא במפעלי מי עדן, שקט מטענה ותחזור חלילה. כמה גז הולך לעשות את זה כבר. למי שתהה, אין באופק הנראה שום עבודות לגבי מגד 6, לא של אנשים ולא של כלים כבדים ולא של כלים לא כבדים, קרי כלים. אבל מתישהו נראה שקום יקום פה מגד 6 על הגבעה שממול במרחק קילומטר מכאן, גרוסו מודו. למי שתהה, זה דגל שמסתיר אותי מפני אותם כוחות ביטחון שמשגיחים בשבע עיניים על אתר מגד 5. למעלה מטוס בשמיים, הוא לא שייך למגד 5 עדיין. אולי מתישהו שהיעש יעלה לכל אחד מאיתנו יהיה אחד כזה. בינתיים נסתפק במכונית. זהו לעכשיו. היום 25 לחודש, השעה בערך 4:30, כפי שאמרתי. JBC עומד, נקווה לבשורות טובות בקרוב. עד כאן כתבנו, להתראות.